צריכים להבין, הרי אחד הניסיונות שנתנסה אברהם אבינו זה הניסיון שילך לך מארצך ומולדתך ובית אביך. וזהו הניסיון של לך לך. לא אמר לו לאן ללכת, רק מאיפה ללכת. מארצך, מולדתך, מבית אביך, כן. לאן? לאן שערק? נראה. מה שאני אראה לך. לא אמר לאן. באמת אחת השאלות ששואלים, הרי מה היה החשש של אברהם אבינו לכאורה ללכת? רש"י מביא את כל הסריה. מארצך, מולדתך, מבית אביך, רש"י אומר, הדרך ממעטת את הפריה והרבייה. הדרך ממעטת את השם. הדרך ממעטת את הממון. בירך אותו בכולם. אמר לו, ועשך לגוי גדול, זה כנגד הילדים, הילודה. ואברכך בממון. ויהיה ברכה. בקיצור, הכל מובטח. אז אם כן, מה הניסיון? אם השם אומר לך, לך, ויש חששות, אומר לך, אל תדאג, כל החששות שלך עליי. איפה הניסיון, ריבונו של עולם? לכאורה כל אחד היה עומד בזה. לא? אתה מבטיח, אחד אומר, תשמע, תיסע לחול ותעשה לי שליחות. אומר, כן, תראה, אבל אם אני אסע, אני לא אהיה עם אשתי והילדים, ואני לא אעבוד באותה תקופה, ואני אומר, אל תדאג, מחסורך עליי, הכל אני משלם. אוקיי, הכל טוב. אז אין פה ניסיון. מה הניסיון של אברהם אבינו, אם כן? אם השם מבטיח שישלים את הכל, איפה הניסיון? אלא התשובה שעונים, רבותיי, תשמעו טוב, איזה יופי זה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. הוא לא הלך בגלל שהבטיח השם, כאשר דיבר אליו השם. וזה גוף הניסיון. השם רוצה לראות למה הוא הולך. האם הוא ילך בגלל ההבטחות או בגלל מה שהשם אמר? כאשר דיבר אליו השם. השם אמר, אני עושה. מה אכפת לי מההבטחות? אני לא עושה את זה בגלל ההבטחה ולא בגלל טובת הנאה כזאת, טובת הנאה אחרת. אני עושה כאשר דיבר השם. הוא אמר ויוצא ויעמוד. קיים מאמרו של מי שאמר והיה העולם. אבל רבותיי, באמת בואו ונתבונן בנושא הזה של הלך לך. מה זה לך לך? ללכת אל הבלתי נודע. אתם יודעים שאחד הדברים הכי קשים בעולם זה הבלתי נודע. זה החוסר ודאות. הוא יותר קשה מהמציאות עצמה.